שלום לכם וצהריים טובים, שלוש ברשת. תודה שהצטרפתם אלינו, מיד נהיה עם המיטב מהרשתות החברתיות, אבל קודם כל, עדכון החדשות. אנחנו פותחים עם דיווחים שהתקבלו ממש לפני זמן קצר בתקשורת הזרה. ניסיונות לחלץ ישראלית בסוריה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, מה אנחנו יודעים? כן, בוא ניתן את הדיווח הסורי ואחר כך ננסה להבין מה משמעותו. לפי הדיווח של אחת הרשתות הסוריות, הסנה, סוכנות יהודיות אמינה, מתקיימות בימות האחרונות הבנות בין סוריה לבין ישראל בתיווך רוסי לשחרורם של שני סורים, תושבי רמת הגולן שמוחזקים בידי ישראל, בתמורה לשחרורה של ישראלית שנכנסה בטעות, כך ללשון ההודעה, לשטחה של סוריה. ההבנות הללו הושגו בתיווכה כאמור של רוסיה, ולמעשה כל שלוש הצדדים, גם סוריה, גם רוסיה וגם ישראל, מסכימים למציאות הזאת, כך כאמור לפי הדיווחים של סוכנות הידיעות הסורית הזאת. ואם יונתן לחבר את זה באחד ועוד אחד, זה בצורה כזאת ואחרת לישיבת הממשלה של אתמול, ייתכן שזה קשור, כיוון, אני לא יכול להגיד את זה בצורה מפורשת, כיוון שכל המסר אתמול שדובר מישיבת הממשלה ושהתירו לנו לפרסם אותו, היה במילים שמדובר פה במשהו הומניטרי. אם ניקח את שחרורם של האזרחים שנכנסו בטעות לישראל, או ישראלית שנכנסה בטעות לסוריה, כמשהו הומניטרי, ייתכן ואלו פני הדברים. אבל בוא נסתמך על לשון ההודעה לפחות הסורית שמדברת על כך שביממות הקרובות ייתכן מצב של חילוף שבויים או חילוף אזרחים בצורה יותר מדויקת בין שתי המדינות הללו. כמובן כל זה לפי דיווחים זרים, אין לזה אישור נכון. כרגע בישראל. ממש לא. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה יונתן, אנחנו נמשיך לעדכן גם בחדשות ארבעה ובהמשך. נעקוב. טוב, עכשיו אנחנו עוברים למערכת הפוליטית. ועדת הבחירות פסלה היום ברוב קולות את אבתיסאם מראענה, מספר 7 ברשימת מפלגת העבודה לכנסת. כעת ההכרעה צפויה לעבור לבית המשפט העליון. הנה כמה מהדברים שאמר חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד במהלך הדיון. ויחד איתנו, אנחנו לא לבד כאן, עומדים כאן 23,816 חללי מערכות ישראל ו-6 מיליון נרצחי השואה, שהמועמדת הזו שרוצה להיכנס לנו כאן לכנסת ישראל ביזתה את זכרם, ביזתה ברגל גסה ומלגלגת בצורה שפשוט צריך להתבייש להוציא את הפנים החוצה אחרי ש... ובכלל לנסות להתמודד לכנסת ישראל במדינת ישראל. כן, ומנגד נציגי הליכוד נעדרו מהוועדה בזמן הדיונים על פסילת חברי הרשימה המשותפת ורם של מנסור עבאס, כך הם סללו את הדרך לרוב של מתנגדים לפסילת הרשימה. מיד נרחיב על העניין הזה ועל התגובות לפסילה ברשתות החברתיות. ועכשיו לעניין הבא, פרשת אונס הילדה בת ה-10 בנגב, בית משפט השלום בבאר שבע העריך היום עד יום ראשון את מעצרו של ג'מאל אלטוחי, בן 21 מהיישוב דריג'אט, בחשד לשורה של התפרצויות בנגב. אלטוחי חשוד כי שימש כנהג של כנופיית עבריינים, שבה חבר גם בן ה-17 שעל פי חשד תקף את הילדה בזמן שישנה במיטתה. הפרקליטות צפויה להגיש כתב אישום נגד אלטוחי, נגד החשוד באונס, וגם נגד חשוד נוסף, בן 16. ולענייני הקורונה, משלוח של כ-1,000 חיסונים נגד נגיף הקורונה נמצא בדרכו לרצועת עזה מהרשות הפלסטינית באישור הדרג המדיני בישראל. מדובר על חיסונים מסוג ספוטניק 5 שנתרמו על ידי רוסיה, והם ייכנסו לרצועה דרך מעבר ארז. שלשום ביקשה הרשות הפלסטינית להעביר 2,000 מנות חיסון לעזה מתוך ההקצאה שקיבלה מרוסיה, אבל ישראל לא אישרה את ביצוע המהלך. לאור העברת החיסונים מבקשת הבוקר משפחת גולדין להוציא צו ביניים באופן בהול על מנת למנוע את המשלוח, בטענה שלא ייתכן שיועברו לעזה חיסונים מבלי להשיב את השבויים והנעדרים. ובמקביל הבוקר פרסם שר הבריאות יולי אדלשטיין את נתוני המתחסנים ביממה האחרונה, 160,000 בני אדם. מדובר על סי בכמות המתחסנים היומית בשבוע האחרון, כאשר ברקע נחצה רף 4 מיליון מתחסנים ולמעלה ממחצית בני ה-30 ומעלה כבר חוסנו. 2,300,000 איש כבר זכאים לדרכון הירוק. עד כאן עדכון החדשות, מיד נדבר על מזג האוויר החורפי כמובן והשלג שהפך לשיחת היום. שלוש ברשת, מעברון, מתחילים.
כן, אז אמרנו מזג אוויר חורפי. זה מצליח לדחוק היום את הקורונה והפוליטיקה מהכותרות הראשיות בערך, וגם מהשיח ברשתות החברתיות, למרות שלפעמים כל השלושה משתלבים יחד לסערה מושלמת. עכשיו מיד נתעדכן עם ליאור סודרי ממטאוטק על מזג האוויר, וגם נצפה בתמונות יפות ולבנות מרחבי הארץ, אבל קודם קצת ציוצים משעשעים מרחבי הרשת בנושא הזה. אתר וואלה הוציא הודעת פוש, השלג בדרך לישראל, וישראל נערכת לסערה הגדולה, ואז ציטוט ביטחוני משהו, מוכנים לכל תרחיש. המשתמש ג'יימס צייץ בתגובה לפוש, ישראל, מזג האוויר מורתע, מאמינים שפניו אינם להסלמה. כן, יחד אנחנו ננצח את השלג. ולמי שאינו מוכרח לצאת מהבית בזמן הסערה, הצייצנית נועה לוינגר פרסמה אתמול תחזית משלה, וכך היא כתבה, תחזית מזג האוויר מחר צופה 8 שעות בנטפליקס. אני מציע להוסיף לתחזית של נועה גם סמיכת פוך ותה, בעצם אולי קצת יותר מתה. אולי אפשר לעשות משלוח של מגש פיצה, זה יכול לבוא נהדר עם נטפליקס. מיד נדבר גם על פיצות וחיסונים. אז נועה בבית עם הנטפליקס, הצייצן מתן אמיר שואל, יש כבר אסטרטגיית יציאה מהשלג? אכן, רק התחלנו לצאת מהסגר, וכבר תושבים רבים צריכים להסתגר בבתים בגלל מזג האוויר הסוער. הסטנדאפיסט נדב אבוקסיס מצייץ, בסך הכל נראה כמו יום נעים לבתי ספר אדומים שרוצים ללמוד בחוץ. משיב לו היוזר האפיקטיבי, אדי קופל, אני לא מבין איזה אינטרס יש לקורונה לבוא לפה בקור הזה. נדב עונה, הקרן החדשה שלך אותה. אורי שחר מקנח עם האמת המרה, למרות מזג האוויר, הלימודים לא התקיימו. כרגיל. טוב, הבטחנו לכם תמונות של שלג, אז ננצל את ההזדמנות כדי לשוחח עם ליאור סודרי, חזאי מטאוטק. שלום ליאור. צהריים טובים. צהריים טובים. טוב, ננצל את השיחה איתך, לראות ברקע גם קצת תמונות יפות מרחבי הארץ. אז מה קורה עכשיו? איפה יש לנו שלג? כרגע שלג יורד בצפון, מעל 700 מטרים. ציפינו שהשלג יגיע לירושלים היום בשעות הבוקר, זה לא קרה. עדיין חלון ההזדמנויות הוא ארוך. שלג יחל בירושלים בשעות אחר הצהריים, ויהיה איתנו במהלך הערב והלילה. למרות שאני חייב להגיד לך שפה מחוץ לאולפן היה משהו שהיו כמה שאמרו שהוא נראה כמו שלג, לא בטוח שהוא באמת היה שלג. נכון מאוד, היה ברד רך ועוד לא זה, אבל זה יגיע בשעות הקרובות, בערב. טיפינו שזה יגיע, כמו שאמרתי מקודם, לפני זה, אבל אנחנו עדיין מקווים שזה יהיה והכל יצבע באמת בלבן. אז תגיד, מה הערכה שאנחנו נראה שלג נערם בירושלים או איזושהי שכבה דלה כזאת? כן, כן, עדיין התחזיות עד למחר בבוקר צופות בין 10-20 סנטימטר בירושלים, וכל ערי המרכז מעל 700 מטרים, אם זה כל היישובים מסביב, גוש עציון, פסגות, בית אל. ומתי יהיה שיא הסערה? שיא הסערה הוא היום בשעות הלילה. היום בשעות הלילה. אוקיי, אז מי שיכול שישאר בבית, או שהמערכת הזאת היא לא כזאת היא קיצונית אולי, כמו שהפחידו אותנו? לפני 20 דקות נמדד כמעט משאבים רוח של 90 קמ"ש בירושלים, שזה רוח מאוד מאוד חזקה ולא אופיינית באזור שלנו. אז מי שלא רוצה להיות בחוץ ויכול לשנות את המצב ולהיות בבית או במקום אחר, זה גם טוב. אוקיי, ובסך הכל היה לנו חורף די אביבי עד עכשיו. אנחנו צפויים לראות אולי מזג אוויר יותר חורפי בשבועות, אולי בחודשים הקרובים? תראה, למרות הטמפרטורות הגבוהות שעברנו, החורף הזה וכולם מרגישים את זה, אנחנו עדיין במצב טוב מבחינת כמויות המשקעים, הם מעל הממוצע ממה שאמור לרדת גם בצפון וגם במרכז, ואנחנו עדיין מצפים גם שיהיה לנו עוד מערכת כנראה לקראת שישי הקרוב גם, עם עוד הרבה גשם שישי, ובשבת ייפסק, ואולי באמצע שבוע הפעם מערכת גשם נוספת. טוב, אז לא להחזיר את המטריות בחזרה לארון. לא, עוד לא, יש עוד זמן. אוקיי. ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, תודה רבה, שיהיו לך עוד הרבה משקעים מעניינים לעקוב אחריהם. תודה רבה. טוב, עכשיו 34 ימים לבחירות, ועדת הבחירות, כמו שאמרנו קודם, הודיעה היום על פסילתה של מספר 7 במפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה, זה היה על חודו של קול. עכשיו ההכרעה תעבור לבג"ץ. העבודה, מפלגת העבודה בעין הסערה, הפוליטית. חברת הכנסת אסנת מארק מהליכוד, חברה בוועדת הבחירות, כתבה כך בחשבון הטוויטר שלה.
הצבעתי עכשיו יחד עם עוד 15 חברים בוועדת הבחירות על פסילת אבתיסאם מראענה. מתביישת בשביל מפלגת העבודה שבחרה לשורותיה מועמדת שמבזה את קודש הקודשים של מדינת ישראל ומייחלת להשמדת זיכרון יעקב, כמשל משאלת הלב שלה, מצפה במתח להחלטת בגץ, מי שיכשיר את חנין זועבי זרה את זרעי מראענה. בצד השני של המתרס, יושבת ראש העבודה מרב מיכאלי הגיבה בחריפות על הפסילה של מספר 7 במפלגתה. כך היא אמרה בריאיון לגלי צהל, ממשיכים את אותו מסע הסתה שהתחילו ב-1993 נגד רבין עד עצם הרגע הזה. אין שום הבדל בין מה שנעשה לאבתיסאם לבין מה שנעשה לרבין. כן, העבודה נקלעה לפלונטר, מיכאלי ועוד חברים במפלגה מביעים תמיכה במראענה. אבל צריך לזכור שמלבד איתמר בן גביר, מי שהגיש את הבקשה לפסול אותה, זו גם קבוצה של פעילים מתוך המפלגה עצמה. אריק בנדר, הכתב הפרלמנטרי של מעריב, מצייץ כך: החלטת ועדת הבחירות לפסול את אבתיסאם מראענה והעברת ההכרעה לבית המשפט העליון, שצפוי להפוך את ההחלטה, היא פיגוע מתגלגל עבור מפלגת העבודה, שם הם מייחלים להוריד את הנושא מסדר היום. לעומת זאת, דורון כהן ממעריב קצת פחות מודאג מאבתיסאם, הוא כותב: אין ולא צריכה להיות שום סיבה לפסול אותה. הדמוקרטיה הישראלית מספיק פלורליסטית, מספיק חזקה כדי להכיל אותה. כל מי שעיניו בראשו בוודאי מבין שהיא הדבר האחרון שצריך להדאיג אותנו במה שנהיה מהשמאל הישראלי. אלו דבריו של דורון כהן, עורך מעריב. ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון הכתב הפוליטי של כל ברמה, יששכר זלמנוביץ'. שלום יששכר. שלום, צהריים טובים לך ולצופים. אז שמענו את חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד אומר שמצד אחד מראענה ביזתה את זכר חללי מערכות ישראל ונרצחי השואה, והוא הצביע בעד הפסילה שלה כמובן. מהצד השני הוא אומר שהליכוד החליט לא להשתתף בדיון לפסילת הרשימות הערביות, כי אזרחי ישראל הערבים כבר יודעים שהרשימות האלה לא מייצגות אותן. מה קורה בליכוד? כן, תראה, החלטה מאוד מוזרה של הליכוד היום שלא להצביע, גם לא בנוגע לפסילה של הרשימה המשותפת, וגם לא בנוגע לפסילה של רם, שזה בעצם מפלגתו של מנסור עבאס. אולי בעצם הליכוד אומרים, אנחנו צריכים את מנסור עבאס, אז אנחנו, אם אנחנו נצביע רק נגד הרשימה המשותפת, זה יצא מאוד צבוע בינינו, אז ככה אנחנו נגיד שאנחנו לא מצביעים בכלל, גם לא לרשימה המשותפת, וגם לא בנוגע לרשימה של מנסור עבאס. אבל תראה, בסופו של דבר את האמת צריך להגיד, אם הליכוד חושב שהרשימה המשותפת היא מפלגת טרור, אז הוא פשוט חייב להצביע נגדה. אם הוא חושבת שמפלגת רם נוגדת את ערכיה של מדינת ישראל ולא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אז הליכוד כמפלגה ימנית או כזאת שמתיימרת להקים פה מפלגת ימין על מלא, כמו שנתניהו מבטיח לנו לאחרונה, הם היו חייבים להצביע נגד הרשימה המשותפת. אבל מסתבר שיש דברים בפוליטיקה, יש גם בנושא הזה, וכדי להכשיר אולי את מנסור עבאס, הם חייבים להצביע או להימנע מהצבעה נגד הרשימה המשותפת ונגד רשימתו של מנסור עבאס. אוקיי, אנחנו שומעים קולות משמאל, אבל גם מימין, שמתנגדים לפסילה של מראענה, כמו שהתנגדו בעבר לפסילה של חברי כנסת מימין, על סמך דעות. אולי צריך לתת לאזרחי ישראל יותר זכות בחירה מי הם מכניסים לכנסת? אני לא שמעתי שוב פעם. אני אומר, יש גם משמאל וגם מימין מי שמתנגדים לפסילה של מראענה, כי אנחנו זוכרים שגם פסלו חברי כנסת מימין. אולי בעצם צריך לתת לאזרחים להחליט מי הם רוצים שיהיה בכנסת. תראה, העניין הזה שוועדת הבחירות המרכזית, אתה יודע, זה ועדה פוליטית בסופו של דבר, שהפוליטיקאים מחליטים, ואז יש פוליטיקאים, למשל במפלגות החרדיות, ביהדות התורה, נמנעו מההצבעה, כי הם אומרים, קודם כל אנחנו נמנעים מלפסול, זה תמיד הייתה האג'נדה שלנו, כדי שלא יפסלו אותנו. ודבר נוסף הם אומרים, תראו, אנחנו מחליטים בגץ, אנחנו פוסלים בגץ, אחר כך מאשר אותה מחדש, אז בשביל מה לנו ההצבעה הזאת? ולכן אני אומר, או שנותנים יותר כוח לוועדת הבחירות, לוועדת הבחירות המרכזית כדי לפסול, או שפשוט מעבירים את זה לבוחר, כמו שאתה אומר, אי אפשר לעשות איפה ואיפה לימין ולשמאל. ואנחנו צופים שבגץ אכן יהפוך את ההחלטה ומראענה תוכל להתמודד? כן, זה מה שמסתמן, אתה יודע, אנחנו כבר מכירים את הסיבוב הזה, אנחנו ראינו את זה אצל היבה יזבק, בעצם מנדלבליט נגד לפסילה, ועדת הבחירות המרכזית פוסלת,
ואז בג"ץ מאפשר, כאילו מתיר את ההריצה שלה ומבטא בעצם את הפסילה של ועדת הבחירות המרכזית. שוב, אני אומר, זה עניין פוליטי שבו לבג"ץ יש כמובן כוח יותר משהו שיש לפוליטיקאים שלנו. זה דבר שכל הפוליטיקאים יבין מבטיחים שאחרי הבחירות, אם יהיה להם את הכוח הזה, הם ישנו את זה. אז נשאר לנו מה שנקרא, נחיה ונראה. אוקיי, עכשיו יששכר במילה אחת, אם הרנה לא תיפסל, יהיה קשה אולי לתקווה חדשה, ימינה יש עתיד, גם לליברמן, לנסות להקים גוש חוסם נתניהו ביחד עם העבודה? קודם כל, בוא נראה שמפלגת העבודה אכן מביאה 7 מנדטים ומכניסה את המועמדת הזאת לכנסת, אבל אני אומר שיש לנו עתיד ביאזבק, אז איתן הרנה היא סיפור קטן בכל המערכת הזאת של להישען על תמיכה של כאלו שתומכי טרור מביאים במפורש סלידה ממדינת ישראל, נקרא לזה כך. יששכר זלמנוביץ', קול ברמה, תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, תישארו איתנו, כבר חוזרים. 3 ברשת, תודה רבה ששבתם אלינו. אנחנו עוברים עכשיו לעניין הבא, חיסונים. אחרי הצלחה מסחררת של עסקת שולט או פיצה לכל מתחסם בבני ברק, עיריות נוספות החליטו לתת דחיפה קטנה לתושבים לעבר החיסון. הנה כמה מהמיטב שלנו. כתב קול ברמה, יששכר זלמנוביץ', שדיברנו איתו ממש לפני כמה דקות, משתף כך. בעיריית אלעד, בני 50 ומעלה שהגיעו אתמול להתחסן, נכנסו להגרלה של תווי זהב בשווי מאות שקלים לכל זוכה. מתחסנים ויוצאים למסע קניות, כך זועק את הכותרת של המודעה. כן, באמת, עוד מעט המסחר ייפתח לרווחה, למחוסנים וגם למחלימים. עסקה טובה להיות מוגן וממומן. במודיעין אלית, משתף את עמי מוסקת, יוזמה עצמאית שאינה קשורה לעירייה, תושבים למען תושבים, הגרלה של סוף שבוע בצימר יוקרתי למתחסנים עד יום שני הקרוב. אבל שימו לב, המבצע הזה הוא רק לתושבי העיר. כן, אין ספק שחופשה בצימר יכולה להיות סיום מרענן לעונת הסגרים. בואו נראה מה עוד יש לנו. הנה, עיריית רעננה מציעה במוצא שקרוב עסקת חבילה למתחסנים, בירה ופיצה לכל מתחסן מעל גיל 18, כדי לחפר על הנזק הקלורי, גם כניסה לעשרה אימוני כושר במתחם הצעירים של רעננה, ואם זה לא מספיק, בין כל הזללנים והספורטאים שהתחסנו וירשמו מראש, יוגרל טאבלט. טוב, יש לנו עוד כל מיני דילים, אנחנו נריץ אותם תוך כדי, אבל אנחנו רוצים עכשיו לעבור לדוקטור ניצן שחר, פסיכולוג קליני וחוקר מאוניברסיטת תל אביב. ניצן, אתה איתנו? כן, אני פה, שלום יונתן, מה שלומך? נהדר, מה איתך? יופי. טוב, אז נראה שאולי בקרוב נתגבר על נגיף הקורונה עם כל החיסונים, אבל אולי תהיה לנו איזושהי מגפת השמנה מכל הפיצות והצ'ונטים שמחלקים לתושבים. אבל אם תוכל להגיד, למה בעצם צריך את הדחיפה הזאת לתת לאנשים צ'ופרים כדי לקבל חיסון, שהוא משהו שמציל חיים? כן, זאת שאלה טובה. אז אני חושב שאני מאוד מבין את השאלה גם. הדבר הראשון שעולה לנו בראש זה משהו שהוא קצת מוזר, נכון? אנחנו רוצים לעשות משהו שהוא מאוד חשוב, ואנחנו מניחים שאנשים יהיו מסוגלים לעשות את זה בלי שאנחנו נציע להם צ'ופרים ובלי שאנחנו נציע להם פרסים. אבל האמת היא שהרבה פעמים אנחנו בני האדם מתקשים לעשות את הדברים שאנחנו רוצים לעשות. תחשוב על דברים שאנחנו נוטים לפעמים לדחות, גם כשאנחנו חושבים שהם מאוד חשובים, שהם לאו דווקא חיסון, כמו ללכת לרופא שיניים, או לדאוג למשהו כלכלי בבנק. אז דחיינות זה משהו שמאפיין אנשים באופן כללי, את כולנו, במידה כזאת או אחרת. ולפעמים צ'ופר קטן או פרס קטן יכול לעזור לחלק היותר ילדי שבנו, להגיד בסדר, אני הולך, ולעשות את מה שאנחנו במלא היינו רוצים לעשות. וזאת הנקודה החשובה אולי בעיניי, שלא מדובר על ללכת להתחסן כדי לקבל פיצה, נכון? אני לא מאמין שיש מישהו שמתחסן בגלל הפיצה. אבל הדחיפה הזאת, אולי יש מישהו שרוצה להתחסן. כן. כן, אני איתך. ובסופו של דבר עושה את זה. קל יותר קצת לצאת מהבית, כי זה נראה יותר זמין. אוקיי, עכשיו בכל זאת אנחנו רואים ירידה בסך הכל במספר המתחסנים היומי לאורך התקופה האחרונה. יש ימים שזה קצת בעלייה. יכול להיות שבגלל שהחיסון עכשיו פתוח לכל קבוצות הגילים, אז זה פחות מפתה אנשים? זה לא משהו, אתה יודע, שקשה יותר להשיג אותו? כן, אני חושב שיש משהו במה שאתה אומר. אנחנו יודעים במחקר כבר הרבה זמן שיש משהו שנקרא מחיר ההזדמנות.
כשאנחנו לוקחים החלטה אם לעשות משהו, אנחנו לא מחשבים רק את הערך של הדבר שאנחנו הולכים לעשות, אלא גם את הערך של ההזדמנות, כמה זמן יש אותה ומתי היא תיעלם. אז במידה מסוימת יש היגיון במה שאתה אומר, אני מניח שיש עוד הרבה דברים אחרים שמשפיעים, ושאולי עכשיו אנחנו מגיעים לקהל יותר רחב שיותר מתלבט ופחות בטוח. אוקיי, עכשיו, לתת לאנשים צ'ופרים זה חיזוק חיובי, אבל מה יכול לעלות עוד יותר את שיעור המתחסנים? אם נגיד נעשה מגבלות, כמו מניעת כניסה לקניונים ולחדרי הכושר, אולי אפילו למקומות עבודה, יכול להיות שזה ייצור עוד יותר רצון של אנשים להתחסן? או שדווקא הצ'ופרים זאת הדרך ללכת עליה? זאת שאלה טובה, אני חושב שהרצון הוא דבר מורכב, והרצון מורכב לא רק ממה שאנחנו רוצים, אלא גם למי אנחנו מאמינים ועל מי אנחנו סומכים. יש מחקר נורא נחמד שהראה שניסו לגרום לאנשים לא לשים את היד במקום מסוים במכונה במפעל, כי לשים את היד במקום הזה היה גורם להם קצת לסכנה ליד. וניסו שתי דרכים, בדרך אחת שבה נתנו עונש מאוד כבד למי שעשה את זה, כשתפסו אותו, ודרך שנייה הייתה לתת הרבה עונשים קטנים מאוד, זאת אומרת לשלם ממש חצי שקל אם זה קורה, ודווקא גילו שהענישה המאוד עדינה הזאת הייתה יותר אפקטיבית, בגלל שהיא יוצרת יותר תחושה של אמון במערכת, היא יוצרת אצל האדם תחושה שיש מישהו שאכפת לו, יש מישהו שרוצה לעזור, ואני חושב שמניעה גורפת ממשהו שהקהל מאוד רוצה, כמו כניסה לקניונים או כל דבר אחר, יש לו גם את המחיר של תחושת הכעס ותחושת האמון. אנחנו רוצים שהקהל ידע שאנחנו פה לטובתו. אוקיי, אז חיזוקים חיובים. אני חושב שאולי אפשר להשתמש בכלים האלה, אבל כדאי להיזהר ולהשתמש בהם. אז חיזוקים חיוביים הם הדרך, ככה זה נשמע לפחות. דוקטור ניצן שחר, פסיכולוג קליני, חוקר מאוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. בטח, יום טוב. טוב, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו, 20 לייב עם מוטי קסטל. נחזור לכאן גם אחר ב-3, 3 ברשת, המשך צפייה מהנה.